ובקאמד אב-טס אנחנו מתחילים עם השורה השביעית מלמעלה רב רוני אמר. למעלה הגמרא הביאה שני פסוקים. פסוק אחד, מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם, שצריך לשלם קרקע טובה את העדית פסוק אחר שכתוב, בעל הבור ישלם כסף, ישיב לי בעליו שמשלמים כסף. בא רב רוני ואומר, או כסף או מיטב. אבל לא דבר אחר. היית ורב נחמן לאולה, בברייתא כתוב על הפסוק ישיב. שהפסוק המילה ישיב מיותרת, אפשר היה לכתוב, בעל עבור ישלם כסף מבעליו בלי המילה ישיב, זה בא לרבות, שווה כסף אפילו סובין, זאת אומרת לא חייבים לשלם כסף או מיתה, מתרץ רב רוני ויגיד, האחה במעסקינא בדלייטלה, אם יש לו מזומן, או קרקע ייתן או כסף או מיתה, אין לו, יוכל לשלם סובין, אז הגמרא שואלת היא דלייטלה בשיטה, אז מה הוא שלם אם אין לו? אומרת המרה, מה עוד התה? מה אומרים לי? זילטראח זווין ואייתא לי כסף. אפשר היה להגיד, יש לך סובין? לך אתה בעצמך תטרח, תממש אותם ותביא כסף. כל מה שמאלן שהוא לא חייב לטרוח. יש כאן רבי נותם שאומר שלוש דינים בנזקין. שלוש דינים. בנזקין או כסף או מתה והילט אפילו סובין. ובהלכו והית זוזה לא מציל לסלקו אלא בזוזה. אבל לא אומרים לו זיל טרח ואי תזוזה ובלוקח שמקרו מקח טעות הוא חייב לארגן כסף מזומן אם יש לו סוגים אומרים לו לך תביא בזה כסף טוב עומר אבסי כספים מראים כקרקע מה מתכוון למים וחסר מה מתכוון אבסי אי למה לעניין מיטב. היינו דרבו דרב עולה שכתוב וכן אמר אבסי אלא לשני אחים שחלקו ונטל אחד קרקע ואחד כספים, הוא בא בלחוב ונטל קרקע. שאז אנחנו אומרים דאזיל היי ושקיל פלגה בכספים בעדי? הוא אומר לא, לו, תשתתף, אני לבד שילמתי את הקרקע של הירושה, אז בעצם הפסדתי בירושה. אז הוא ייקח ממנו חצי מהכסף. פשיטה היי ברא ואי אליו ברא? מה הוא אמור לשלם את מהירושה והוא לא אמור לשלם? זה צד אחד. יקנע מר בדיוק הפוך, אדרבה, לאידך גיס. ואמר לו, לאחי שק לי כספים, למה אני לקחתי כספים ולקחתי עליי סיכון, שאם זה יגנב אני אפסיד? כמה שגם אתה לוקח סיכון. אני לקחתי כספים די אם מגן ולא משתלמנה מנח, אני לא אעבוד את טווחך חצי מהקרקע. ולא אוכל שקלת אתה ערה, לקחת סיכון די אם מטרפה, אם יטרפו לך את זה, לא משתלמנה לך מי די מנאי? טוב, אז מתי רב אסי אמר, כספים אראים כקרקע? אלא לשני אחים שחלקו קרקע. הוא בא בלחוב ונטל חלקו של אחד מהם. אז פה בא רבאסי להגיד, כספים מראים כקרקע, שהוא יכול לשלם לו, כשהוא שלם לו חצי, שלם לו מה שהוא צריך לשלם, שלם לו או בקרקע או בכספים. זה מה שרבאסי בא לומר, הוא אמר או אמרו רבאסי חדזים ו... וכבר נראה באופן יותר מדויק, דהיתמה. האחים שחלקו, היינו קרקע. הוא בא, מלכו ונטל חלקו של אחד מהם רב אמר, בטלה מחלוקת, מחלקים מחדש. ושמואל אמר ויתר, זאת אומרת, מי שלקחו ממנו, איבד. הוא לא יכול לטבוע עכשיו את האחרים. ורב אסי אמר, נוטל רביעייה בקרקע ורביעייה, הכוונה או רביעייה במעות. הגמרא מבארת, רב אמר, בטלה מחלוקת, כסבר, האחים שחלקו עדיין כי יורשים אבו. אז אם יתברר שהם לא ירשו את החלק הזה כי טרפו את זה, אז צריך לעשות חלוקה מחדש. ושמואל אמר ויתר, כסבה, האחים שח כאילו קנו אחד מהשני כל אחד את חלקו, הוא כאילו לוקח שלא באחריות דמי, אז אין על זה אחריות. גבו ממנו, הפסיד. ורבה סיאמר נוטל רבייה בקרקע ורבייה במעות מספקל. אי כי יורשים, דמו, אז מגיע לו חצי. אי כלקוחות דמו, היינו כלקוחות שלא באחריות, אז הוא הפסיד הכל. אז כמעט שזה ספק, ממון המוצא בספק חולקים אומרים, תשלם לו רבייה. והרבייה זה או בקרקע או במעות. אז אם, אז אם ככה, אילקח נוטל רביע בקרקע ורביע במעות. אז רב אסי כבר אמר פה שכספים הרי הם כקרקע. אז אלא מה אם מה שהוא אמר כאן, מימרה מיוחדת הרי הם כקרקע. הוא התכוון לעניין מיטב. היינו, שכשמזיק משלם לניזק ישלם לו או כסף או קרקע מיטב. אז יחי היינו דרב הוא אומר, את, מה, אתה צודק, אימא, תתקן ותגיד. וכן אמר רב אסי. אומר רב זיר, אומר רב אונם במצווה עד שליש. מה הכוונה? מהי שליש? אילא אם יש שליש ביתו? מה פירוש? בן אדם צריך לבזבז בשביל לקנות לולב או תציץ איתו ספר תורה שליש מהרכוש שלו, אלא מעתה יתרעמלה תלת המצוותא, ליתיב ליכולי בייזה, ישלם את כל ביתו? זה לא ייתכן. אלא מה רב? זה יראה בהידור מצווה עד שליש במצווה. למשל, הוא בא לקנות ספר תורה. יש לפניו שני ספרי תורה. אחד יותר מהודר וקצת יותר יקר. עד שליש תוסיף. כמה זה שליש? מברר את הגמרא, בואי רבה ששליש מלגב או שליש מלבר? למשל, אם הקטן נמכר בשישה, כמה הוא יוסיף כדי לקנות את היותר מהודר? שליש מהשישה, שזה שליש מלגב מבפנים, שזה שניים, או חצי מהשישה? הוא יוסיף שלושה, שאז יהיה שליש מהסכום הכולל, היינו שליש של תשע, ואז הוא צריך לקנות מהודר בשווי תשע. רש"י מביא את הגמרא בשבת, שיש עניין לקנות מהודר, כי כתוב זה אלי וענווהו יתנאה לפניו במצוות עשה לך ספר תורה נא לבנה את עלית נא עציצית נא. טוב. תייקו. במערוב אמרא משמי לרב זי ריאת שליש משלו. מכאן ואילך משל הקדוש ברוך הוא מבארה שי מה שיוסיף בהידור יותר על שליש יפרע לו הקדוש ברוך הוא בחייו. תוספות אומרים שהקרן קיימת לו לעולם הבא ופירות הוא יאכל בעולם הזה. אומרת המשנה כל שכבתי בשמירתו זאת אומרת, כל דבר שהתחייבתי לשמור אותו, הכשרתי את נזקו. שני פירושים, כאילו, פירוש אחד אומר שאיכשרתי, זאת אומרת, אני זימנתי את אותו הנזק, שלא שמרתי יפה. פירוש שני, הכשרתי, זאת אומרת, אני צריך להכשיר ולתקן את הנזק ולשלם. משפט הבא, הכשרתי במקצת נזקו, חבתי בתשלומי נזקו כהכשר כל נזקו. והגמרא תבהר מה הכוונה. נכסים שדיברנו עליהם שחייבים לשלם רק אם הוא הזיק נכסים שאין בהם מעילה, זאת אומרת נכסים של אדיעות, לא של הקדש. ועוד תנאי נכסים שהם של בני ברית, לא של גוי. ועוד תנאי שלישי, נכסים המיוחדים, ולא נכסים של הפקר. ובכל מקום שהוא מזיק הוא צריך לשלם, חוץ מרשות המיוחדת למזיק. למשל, שור שנכנס לתוך השטח של המזיק, ושם השור המזיק הזיק אותו, הוא פטור מלשלם. רשות הניזק והמזיק. מה המסר פה זה הגמרא תוויה מה זה בא ללמד. עוד דבר, כשהזיק חב המזיק לשלם תשלומי נזק. זה מה בא ללמד? זה בא ללמד קרן. לפי שמואל שקרן לא כתוב במשנה הראשונה. במיטב הארץ צריך לשלם מיטב. תראו רבה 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 שכבתי רבה רבה את רבה כיצד? הנה דוגמה שור רבה שהוא חייב לשמור אותם שמסרן לחרש לחירש שוטה וקטן, שאין בהם דעת לשמור והזיק, הוא חייב לשלם. למה? כיוון שהוא בעצם לא שמענו. מה שאין כן באש. אז מה עכשיו בא להבין, מה ההבדל בין שור ובור לבין אש? ומה עסקין אני לבה בשור קשור ובור מגולדקה ואתה גם באש גחלת? שאש עוד לא מלובה. מה ישנה ישנחי ומה ישנה אחי? לכאורה, בכל המקרים תפתור. אלא בשור מותר ובור מגולדקה ואתה גם באש שלבת? אז מה, מה אתה אומר משהו, כן באש דה פטור, מה פתאום פטור? והוא אמר ארי שלקיש, זה סוגיה לקמון, שנחלקו בארי שלוקיש ורבי יוחנן משמי לחזקיה. מה הוא אומר? לא שנו אלא שמסר לו גחלת וליבה. אז, זה שמסר את זה לך, שהוא פטור. אבל שלהבת? חייב. מה תמה לה ברי איזיקה? מה אתה נותן לא לך אש, אש של שלהבת ביד? ודאי שהוא יעשה בזה נזק. ודאי שהאש תזיק. אז מה נגיד לפי ריש לו? כי שלולם בשור קשור ובור מכוסה. ולכן אתה גם ביש גחלת. ולכן אצל האש הוא פטור. כי אמרת, מה יש נאחר ומה יש נאחי? שור דרכי לי נטוקה. שור באופן טבעי, הוא מנתק את עצמו מהקשר. בור דרכי לי נטורת, הוא מנתק. המכסה בסוף נופל ונושר. אז אם כן, כיוון שהוא לא שמר כי הוא מסר את זה לחשו, אז לא הייתה שמירה, הוא חייב. הגחלת, כמה דשא וקלע ים ים ואז לה באופן טבעי, היא נכבדת. אז מי קרם לה להתדלק? זה החרש, על זה הוא לא צריך לשלם. שאתה הוא לרבי יוחנן, ואמר אפילו מסר לו שלוות, נמי פתו אז אם כן, וכבתא אחר מדובר בשור מותר לבור מגולה, מה ישנח ומה ישנח? עונה לך רבי יוחנן, עתם אצל השלוות, למה זה נשרף? כי צבתא דחרש. יגר אם הוא הביא את זה, את האש אל הדבר הנשרף. אבל אחא בשור ובור לא צפת לחרש החרש כגרים, לכן על זה הוא חייב. עד כאן דף טס.